I want this baby. תקשיבו לסיפור, איך התינוק של הבמבה נהיה פתאום כוכב ענק בכל העולם בה עלה במדרגות, נכנס ללימוזין קבלת פנים כזאת לא מקבל אפילו קינגה אל, כמו במבה לתינוק יש את הסטייל, לתינוק יש את הלוק משחק אותה סלברטי הכי גדול בשוק לכל מקום שהוא מגיע, הם כולם מתלהבים אבל משהו בפנים קורה לו, תחזור יש כל כך הרבה דברים שהשארת מאחור אבא, אמא, במבה חזרתי Whose baby is it anyway?